שלום חברים, האורח שלי היום ג'יפון חדש של פולקסווגן, אבל עוד רגע לפני שנתחיל לדבר עליו, יש פה משהו מעניין לא פחות שנמצא כאן לידי. אתם מכירים את האוטובוסים האלו שמובילים אתכם בנתב"ג למטוסים, בהנחה שאתם מגיעים לטיסה שאתם לא מתחברים אליה דרך שרוול, אבל מה שמעניין באוטובוס הזה שהוא בעבר שרת בנתב"ג, ובגלגול החדש שלו, מלפני 4 שנים הוא הפך למינימרקט נייד שבהתחלה הסתובב בין היישובים בעוטף עזה ובהמשך הגיע כאן לגבעות בר שזה איפשהו בדרום ליד רעת והפך להיות המקולת של היישוב הזה. מה שיותר מחריד בסיפור הזה זה שהיזמית והבעלים של האוטובוס הזה, אביטל דקל חן, היא גרה בקיבוץ ניר עוז, ובאותה שבת ארורה, 7/10, בעלה סגי נחטף לעזה, ועד היום הוא מוחזק שם בידי ארגון הטרור החמאס. בינתיים האוטובוס הזה למיטב הבנתי ממשיך לתפקד, הוא פעיל כאן בעיקר אחר הצהריים. כולנו תקווה שסגי, יחד עם כל שאר החטופים, יחזרו בשלום וכמה שיותר מהר הביתה. ליבנו איתם, עם כל המשפחות. אם אתם נמצאים במקרה באזור הדרום ובא לכם לפרגן כאן ולקנות כמה מצרכים מהאוטובוס הזה, למיטב ידיעתי, שוב, הוא פעיל בעיקר אחר הצהריים, אתם מוזמנים. בינתיים רואים שהוא עדיין פעיל, גם שמסתכלים לבפנים רואים, אבל כאמור מה שיותר מצמרר זה השלטים האלו ששמו להם שמצפים לשובם הביתה. אנחנו באמת מקווים שזה יקרה בקרוב. בואו נתחיל. אני בטוח ששמתם לב לזה שבשנה האחרונה מחירי המכוניות החדשות הרקיעו שחקים, וגם פתחנו את שנת 2024 עם התייקרות נוספת של מחירי המכוניות החדשות. אם היום אתם חושקים בג'יפון משפחתי עממי מהסוג הפופולרי כמו יונדאי טוסון, קיה ספורטאז', פז'ו 3008 ודומיהם, אם אתם לא הולכים על גרסת הכניסה שבדרך כלל מיועדת יותר לציי רכב, אתם כנראה כבר מגרדים את ה-200,000 שקלים. אם תחשקו בגרסאות הפלאגין הייבריד שלהם, אתם כבר חוצים בהרבה את ה-200,000 שקלים. חברים, לאן הגענו? עדיין מדובר ברכב עממי שאמור להיות נגיש יותר לכולם. אז מה הפתרון שמציעים לנו היום חלק מהיבואנים? שינמוך. זאת אומרת, אומרים לנו, בואו תרכשו ג'יפון חדש, קצת יותר קומפקטי במידות שלו, עדיין משתייך לקטגוריית ה-CSUV, מה שנקרא של הג'יפונים המשפחתיים, אבל תחסכו כמה עשרות אלפי שקלים טובים. דוגמאות לכך, מזדה CX-30 הוותיקה, יונדאי קונה החדשה, שכבר היבואן שלה הצהיר שהוא מעריך שזאת תהיה המכונית הכי נמכרת בישראל ב-2024, יש לנו גם את טויוטה CHR החדש, יונדאי קונה ועוד, והיום מצטרפת לחבורה הזאת גם פולקסווגן, טירוק, הנציגה החדשה שלהם בארץ בסגמנט הזה, משתלבת מעל הטיקרוס הקטנה ומתחת לטיגואן היותר משפחתי. תג המחיר שלו מתחיל ב-170 אלף שקלים, חיסכון של 30 אלף שקלים מול הטיגואן המשפחתי יותר, אבל לרכב הזה יש גם יתרון נוסף. אם תרצו, מדובר באח חורג, אבל לא זהה, לאאודי Q2 היוקרתית. זאת אומרת, יש להם את אותה שלדה, אותה יחידת כוח, אותם מכלולים מכניים משותפים, אבל הטירוק הזאת מאובזרת הרבה הרבה יותר כבר מגרסת הכניסה שלה, ועולה 52 אלף שקל פחות מה-Q2. האם תסכימו לוותר על לוגו יוקרתי בחזית בתמורה לרכב שמספק תמורה הרבה יותר טובה לכסף? ימים יגידו. מה עוד יש לה לחדש בקטגוריה הזאת? בואו נראה. אז הטירוק הוצג בעולם ב-2017, בדיוק כמו האח החורג שלו, אאודי Q2, אבל מדובר בדגם שמגיע עכשיו לארץ, אמנם באיחור, אבל בגרסה המחודשת שלו לאחר שהוא עבר מתיחת פנים שנה שעברה. מדובר בדגם שאגב מאוד מצליח באירופה, בארץ הוא הגיע עד כה בחסות היבוא המקביל בכמויות קטנות, וגם אפילו כמה יחידות שלו מגרסת הקבריולט המרהיבה
הגיעו לארץ, אבל זאת לא מתוכננת להגיע לארץ בידי היבואן הרשמי. מה שכן, מחירי הכניסה שלו לארץ טובים יותר מהמחירים של היבוא המקביל, וזאת תופעה שאנחנו רואים לא מעט פעמים בכל מיני דגמים שמגיעים ביבוא המקביל קודם ואחרי זה בידי היבואן הרשמי. העיצוב זה עיצוב פולצווגני טיפוסי, יש לנו כאן את שפת העיצוב המוכרת של פולצווגן, אי אפשר לטעות. למרות שמדובר ברכב ותיק, עדיין לטעמי מדובר ברכב בהחלט נאה. המידות שלו הן מידות קומפקטיות יחסית, 4.23 מטרים לאורך, 1.82 מטר לרוחב וגובה של 1.58 מטר. אם תרצו, הוא יותר ארוך ב-3 סנטימטרים מה-Q2, יותר רחב ב-2.5 סנטימטרים ויותר גבוה ב-4 סנטימטרים. יחד עם זאת, הוא גם סוג של אח חורג לסאט אטקה וסקודה קארוק. שלוש רמות גימור לבחירה בארץ, כאן נמצאת גרסת הסטייל, זאת גרסת הבסיס של הדגם, היא אמנם בסיסית, אבל היא מאובזרת היטב, אנחנו יכולים לראות גם תאורה היקפית מלאה מסוג LED, כאשר יש לנו גם פנסי חזית מסוג מטריקס LED, או כמו שבפולצוואגן הם קוראים לזה IQ Light, פנסים מתקדמים, אפשר לנסוע איתם על אור גבוה גם בלילה, והפנס יודע לא לסנבר את מי שנוסע לפניכם או שמגיע ממול, פנס יודע גם לעקוב פנייה, החלפת אורות אוטומטית בין אור נמוך לגבוה ועוד. יש לנו גם תאורת LED ליום, חיישני חנייה היקפיים, מערכת לחנייה אוטומטית במקביל ובניצב לכל מי שלא אוהב לעשות חניות, חישוקי גלגלים 17 אינץ' עם צביעה דוגוונית, יש לנו קיפול מראות חשמלי, כניסה והנאה ללא מפתח, מסילות גגון, וגם מאחור יש לנו תאורת לד מלאה, כולל מאותתי לד דינמיים. יש לנו מצלמת רוורס, כאילו יציאות של אקזוזים, כמובן שזה פייק, זה לא אמיתי. אני האמת פחות מתחבר לכל הקשקושים האלו. בתמורה ל-15,000 שקלים אגב, תוכלו לעבור לרמת הגימור סטייל פלוס, שכוללת מבחוץ חישוקי גלגלים 18 אינץ' שקלים, גג זכוכית פנורמי עם וילון חשמלי ופתיחה חשמלית, ויש לו גם איזה צביעה דוגוונית למרכב ועוד כמה דברים בפנים. רמת הגימור הגבוהה R-Line כוללת גם חבילת עיצוב ספורטיבית קרבית יותר מבחוץ ומבפנים. שמגיעים אגב לנפח תא המטען, כמובן מפה פותחים את דלת תא המטען, נחשף לנו תא מטען בנפח 445 ליטרים, זה נתון מאוד מכובד לרכב מהקבוצה הזאת. יש לנו פה גם רצפה כפולה, אפשר לשחק עם הגובה שלה, ואפילו גלגל רזרבי, לשמחתם של אלו שלא אוהבים את הערכות לתיקון של פנצ'רים. בתא הנוסעים תפגשו עיצוב פולצווגני טיפוסי, זאת אומרת שהכל נמצא בדיוק במקום, הנדסת האנוש היא בדרך כלל טובה מאוד, איכות החומרים והרכבה גבוהה, למעט אולי כמה פיקשושים קלים, כמו לדוגמה הדיפון הזה של החלק העליון של הדלת שהוא מפלסטיק קשיח, אבל יש פה ניסיונות לאזן את זה עם איזה דמוי אור ותפירה בצבע לבן. בסך הכל אווירה נעימה למדי, אין פה התחכמויות עיצוביות או איזה משהו חדשני, אבל בדרך כלל פולצוואגן היא שמרנית בדברים האלו. כמו שאמרתי, רמת גימור בסיסית, אבל האבזור ממש רחוק מלהיות בסיסי, זאת אומרת שיש לנו מושבי נוחות בסגנון של הגולף המשפחתית, ריפוד על קנטרה שהוא מאוד נעים למגע, המושבים עצמם גם הם די נוחים לישיבה, יש לנו פה אפילו את האופציה של הקרית הזאת שנפתחת ומאפשרת לכם למי שזה יותר נוח לו על הרגליים. אוהבים מסאז'ים, אז יש לנו פה גם איזה פונקציה של מסאז' קליל אגב התחתון של הנהג, זה לא מסאז' תאילנדי, זה לא מסאז' שוודי, זה גם לא מסאז' מאקדח שאתם קונים בסופר פארם ב-100 שקל, שיודע לעשות לפעמים עבודה טובה. יותר גימיק, פחות משהו שבאמת כיף במציאות. יושבים במושב הנהג, הגה כתום, מצופה אור, עם שליטה גם על הלוח שעונים וגם על המולטימדיה. נדליק פה רק את האוטו. כמו שאתם רואים, לוח שעונים דיגיטלי, 10 אינץ' שניתן להתאמה אישית, כל אחד יכול לשחק ולבחור לו איזה סגנון הוא מעדיף, אפשר לשחק גם עם התפריטים ולקבוע כל אחד מה הוא מעדיף יותר לראות. יש לנו מולטימדיה עם מסך מגע
9.2 אינץ' מהדור החדש של היצרן. היא כוללת גם קישוריות של אנדרואיד אוטו וגם של אפל קארפליי, כאשר הקארפליי הוא גם אלחוטי. באופן כללי די כליל להשתמש בה, היא לא תומכת אמנם בעברית, אבל ברגע שיש לכם קארפליי או אנדרואיד אוטו, הכל הופך להיות עוד יותר ידידותי. בנוסף, יש לנו גם בקרת אקלים דיגיטלית, כפולת אזורים, ניתן להחליק, הכל כאן זה כפתורים של טאץ', אפשר לבחור ככה את הטמפרטורה, לדוגמה, או לשחק עם המהירויות של המזגן. יש לנו גם חימום, מושבים, קדמיים, יש לנו גם הגה מחומם. תאמינו לי שגם בימי החורף זה כיף להיכנס בבוקר הקר לאוטו, להפעיל חימום, הגה ומושבים, פשוט תענוג. עוד בציוד הסטנדרטי, משטח טעינה אלחוטי לנייד וצמד יציאות של USB Type-C לטעינה של הטלפונים, כניסה והנאה כאמור ללא מפתח, בלם יד חשמלי, יש לנו מחזיקי כוסות, עוד משענת יד מרכזית שהיא גם מתכווננת ועוד עם תא אחסון מלמטה. יש לנו גם תאורת אווירה ותאורה פנימית מסוג לד. מי שישדרג לרמת הגימור השנייה, כמו שאמרתי, בתמורה ל-15,000 שקלים, מעבר לאבזור החיצוני, שמקודם גם לא אמרתי שמתווסף גם דלת מטען חשמלית, מקבל גם מושבי אור ויאנה, מושב נהג חשמלי, ומערכת שמע עם רמקולים משודרגים של ביץ. עם בסיס גלגלים של 259 סנטימטרים, אין לנו כאן את המרווח של הנציגות הבחירות בקטגוריית ה-CSUV הגדולות יותר, אלא אלו הקטנות יותר. שני מבוגרים סתדרו פה היטב, שלושה כבר יהיה להם צפוף. לרשות הנוסעים, מושבים שהם נוחים גם מאחור, יש לנו גם משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות, יש לנו גישה מהירה לתא המטען, לטובת שליפה של חפצים תוך כדי נסיעה, או לאחסון של דברים ארוכים, כמו לדוגמה מגלשי סקי, שזה קצת פחות רלוונטי לארץ. יש לנו פתחי מיזוג אחוריים, צמד יציאות של USB Type-C לטעינה של טלפונים, כיסים בגב המושבים לאחסון של חפצים, תאורה אישית מסוג לד. חבל רק אולי שאין לנו ברמת הגימור הזאת גם שמשות אחוריות מושחרות שיחסמו קצת את הקרינה של השמש וגם יתרמו למראה קצת יותר ספורטיבי מבחוץ, אבל בשורה התחתונה המרווח פה והאבזור הם אפילו די, המרווח הוא די מקובל לקטגוריה, האבזור אפילו טיפה מעל. הטירוק משווק בארץ בגרסת מנוע אחת שכוללת את יחידת הכוח המוכרת והוותיקה של קונצרן פולקסווגן, מנוע בנזין, 4 צילינדרים טורבו בנפח 1.5 ליטר שמפיק 150 כוחות סוס ומומנט מרבי של 25.5 קגם, משודחת תיבת הילוכים אוטומטית כפולת מצמדים עם 7 הילוכים והנאה קדמית. מדובר אגב במנוע הראשון של היצרן שמגיע לארץ עם מערכת ניתוק צמד הצילינדרים בשיוט מהדור החדש של היצרן. זאת מערכת אמנם שאנחנו מכירים אותה כבר כמה שנים בארץ, אבל עכשיו היא מגיעה בגרסה המעודכנת שלה, שמבטיחה לנו חיסכון של עוד כמה אחוזים בצריכת הדלק. על הכביש מדובר ביחידת כוח יעילה, אנחנו מכירים את המנוע והגיר הזה מאין ספור דגמים של קונצרן פולקסווגן, הן ממכוניות שלהם והן של אאודי וסקודה וסיאט וקופרה, וכמובן יש לנו בדרך כלל רק ביקורות חיוביות על יחידת הכוח הזאת. היא מצליחה לשלב ביצועים טובים עם תיבת הילוכים רובוטית מהירה וזריזה שלא מסרסת את ביצועי המנוע. הביצועים כאן נעים עם תאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש ב-8.3 שניות ומהירות מרבית של 207 קמ"ש. בכל הנוגע לנוחות נסיעה, יש לנו כאן נוחות נסיעה גרמנית קלאסית, מה שאומר שהיא נוקשה יחסית. הרכב הזה מכוון גם לחוויית נהיגה והנאה מהנהיגה שקצת לוחצים אותו, וזה בא לפעמים על חשבון קל בסעיף הנוחות. מי שירכוש החל מרמת הגימור השנייה את הדגם, הסטייל פלוס, יקבל גם מערכת מתלים אדפטיבית שאמורה להפוך אותו למעט יותר נוח. אבל בסך הכל מדובר במכונית שהיא די נוחה ואין לנו תלונות בנושא. בסעיף צריכת הדלק, איפשהו במבחן אנחנו נעים סביב ה-12.5 קילומטר לליטר במציאות. באמת שציפיתי לנתון קצת יותר טוב מרכב קומפקטי עם יחידת כוח יעילה, ובמיוחד שבעידן הנוכחי יש יותר מעבר של לקוחות לדגמים היברידיים או אפילו חשמליים.
האמת שמי שייסע לפי כללי החיסכון יותר בדלק, או מי שיש לו מרכיב של בין עירוני גבוה יותר, יכול לשפר את הנתון, אבל זה פחות או יותר הנתון שאני הגעתי אליו במציאות בנסיעה משולבת. בסעיף הבטיחות יש לנו כאן את כל המפרט שמקובל היום בקטגוריה, זאת אומרת מערכת בלימה אוטונומית, התרעת סטייה מנתיב, כולל תיקון של ההגה ושמירה על מרכז נתיב הנסיעה, בקרת שיעות אדפטיבית מהדור החדש שלהם, הטראבל אסיסט שפועלת בכל המהירויות שאתם נוסעים, התרעת שטח מת במראות הצד, התרעת עייפות הנהג, התרעת תנועה חוצה מאחור כולל בלימה ברוורס, יש לנו כאן 6 קריות אוויר ולמכונית ציון מלא של 5 כוכבים במבחן הריסוק האירופאי. אני מסיים כאן את המבחן ליד האוטובוס המיני מרקט הנייד הזה בגבעות בר. מותג פולקסווגן סיים את שנת 2023 עם צמיחה של 16.5% במחירות בישראל ומסירה של 4,250 מכוניות, כמעט כולן לשוק הפרטי. ממש אין לדגם למותג הזה כמעט בכלל נוכחות בציי הרכב, והטירוק אמור להיות מנוע צמיחה מרכזי גם ב-2024, כאשר היבואן מעריך, או יותר נכון אולי מקווה, שהוא ימסור כאן סדר גודל של 1,000 מכוניות. נראה לי שזה נתון אולי קצת אופטימי מדי. אבל מצד שני, הדגם הזה מצטרף לקטגוריה שכאמור מתפתחת של הג'יפונים הקומפקטים יותר, שאמורים בעידן של התייקרות המחירים אולי להעביר אותנו מהג'יפונים שהתרגלנו קצת יותר גדולים לקצת יותר קטנים, אבל כאלו שעדיין יכולים לשרת היום משפחה קטנה בקלות. ואולי מכאן התחזית גם האופטימית של המחירות שהם צופים. מצד שני, במחיר התחלתי של 170 אלף שקלים הוא מתברג בין היקרים בקטגוריה הזאת, אבל מי שחושק בג'יפון של פולקסווגן אז יוכל לחסוך כאן לדוגמה 30 אלף שקלים מול הטיגואן הקצת יותר גדול שמחירו התייקר והיום כבר מתחיל באזור ה-200 אלף שקלים. בשורה התחתונה, אולי נקודת התורפה העיקרית של הדגם זה שבעידן שבו חלק גדול מהלקוחות שמים משמעות גבוהה לחיסכון בדלק ומעדיפים דגמים היברידיים או אולי אפילו כבר לעבור לחשמלי, אז כאן הוא מסתפק עדיין ביחידת כוח בנזין, שהוא בסך הכל מציע נתונים טובים למנוע בנזין, אבל לא כאלו שמתקרבים לדגמים ההיברידיים. בשורה התחתונה יש לנו כאן ג'יפון, שאומנם ותיק כבר בעולם, אבל עדיין מספיק מודרני, שבהחלט יכול להתחרות בטובים שבדגמים שמוצאים היום בקטגוריה הזאת.